סוכל פיגוע סמוך לחברון. כוח של השב"כ ירה למוות בשני פלסטינים באזור הכפר יטא הדרומית לחברון, שעל פי החשד תכננו לבצע פיגוע. השניים פעילים בתשתית טרור תכננו לפגוע במטרות ישראליות ופלסטיניות. הכוח הורה לשניים להסגיר עצמם, ומי שלא עשו זאת ירה בהם למוות, ולאחר מכן נותרו ברכבה מספר מטעני חבלה ושני אקדחים. לאירוע זה קדמו מספר מעצרים של פעילים מאותה תשתית טרור, שבין השאר רכשו אמצעי לחימה ויצרו חומרי נפץ.